טוב, עכשיו אנחנו נראה שיטה נוספת, נזרוק רשת. כל אחד כמובן ייקח את השיטה שהוא אוהב. הכל מונח על כף היד, לולאה מונח על כף היד, לולאה שנייה מונח על כף היד. אנחנו לוקחים חצי בערך, צורה כזאת, פחות או יותר, ומגלגלים סביב פרק היד, צורה כזאת. לאחר מכן לוקחים בקו ישר את החבל כאן, זורקים אותו על היד, צורה כזאת, עושים פה הפרדה קלה, ולוקחים את החבל הזה כאן, ואת החתיכה נותרת בצד השני על היד. עכשיו בואו נראה איך זה נראה. נפתח יפה, הכל כמו שצריך.